כמה דקות מאחר, כנראה. בסדר? הוא יגיע, הוא יגיע. יגיע בעזרת השם. בינתיים אנחנו עושים פוקוס לכל מה שקורה פה מסביב. נבדוק פוקוסים. מה קורה, גואן? אתה מגיע, אחי? שמואל, תשמע, אני לא כל כך מרגיש טוב. מה, אתה רציני? כן, אני לא מרגיש טוב כל כך. תשמע, אני לא יודע... אני אעשה השתדלות, אני יודע שאני מאחר, אבל אני לא יכול לצאת מהמיטה. מה אני אעשה איתו? מה אני אעשה איתו? מה, אתה רוצה שאני אגיד לו ללכת? מה, תגיד לי מה? לא, תגיד לו, אולי נדחה את זה ליום אחר, אבל לא. אני אעשה השתדלות, בסדר? תן לי. כן, בסדר. ביי. טוב, מחכה לך. אל תדאג, הוא יגיע, אנחנו מקצוענים, אנחנו יודעים את העבודה. הסלבר הזה הביא אותי עכשיו ליער הזה. הלאה, הוא לא עונה לי. הוא לא עונה, איפה אני אמצא אותם עכשיו? שמואל! יוסף! מה נסגר? מה נסגר? לא נעים מהבן אדם. לא נעים ממנו. מה, יכול שלא יגיע? אני מעריך שהוא יגיע, ברור, בטח שהוא יגיע, בעזרת השם הוא יגיע. בינתיים אנחנו, אתה יודע, אנחנו מתארגנים עם מצלמות, אתה רואה, אנחנו עובדים, אנחנו נאמר על זה. תהיה רגוע. את האמת, לא נעים להחיג איתך, אבל זה כזה, לא יודע. לא, אל תדאג, תקשיב. אני ראיתי רעיונות שהוא עשה, אני צילמתי המון רעיונות שלו, וגם כל מיני רעיונים שצילמתי במשך שנים. אני יודע לרעיין פיקס, אתה יכול להיות רגוע. אני בינתיים אראיין אותך, אם הוא יבוא, בוא נראה. מה זאת אומרת? אתה תראיין אותי? מה הבעיה? אני אסביר לך. אני לא רוצה לבטא לי היום צילום. בכל זאת, אני מפרנס את הילדים שלי, את הבית, שעה ילדים, אז אני מעדיף שאני אצלם אותך, אני אראיין אותך גם. אין שום בעיה. בוא תראה. טוב. בוא נתחיל, תראה איך זה ילך. בסדר, אתה תראה איך זה באמת עובד. שם יעזור, בסדר. כמו שצריך, בעזרת השם, אני רק אראה שבאמת רואים אותך כמו שצריך. טוב, אתה יכול לשאת מולי זקוף, אתה על פוקוס, בסדר, גם פה. זה מעולה. טוב, מה שלומך, יוסף קורדינר? מה השם המשפחה? קרדונר. קרדונר. אני אתחיל לשאול אותך שאלות. יוסף, מה שלומך? ברוך השם. יופי. ברוך השם, נהדר. איך בימים אלה, איך אתה מרגיש? ברוך השם, ברוך השם. כל החסדים שהשם עושה, ברוך השם. נשאל ככה שאלה כמו שגולן היה שואל, בעצם, מה עשית מגיל 5? מגיל 5? שמואל! וואו, התחלתי חרקים. קודם כל שחינו בקבוצת שחייה, אחרי זה כדורגל. ממש מרתק. טוב, מרתק אותך. כן, מה, איך התקדמת עם הגיטרה, איך התקדמת להיות זמר חתונות, נכון? לא. לא? לא זמר חתונות. יכול לתת לי איזה ניגון מיוחד שאתה מתחבר אליו יותר? בעזרת השם, אולי אני אעשה... משהו שאתה מנגן בחתונות. שיר חדש, עוד שמע את זה קצת. יפה. גולן. תגידי, לא הבנתי, שמואל, מה זה? מה
לא הגעת. לא הגעת. לא הגעת. יום צילום. לא, הוא הגיע אותך? כן, כמה דקות? אמרתי, אתה יודע, שתגיע. אמרתי, הוא לא יודע, תגיע, לא תגיע, לא נעים לי. למה אתה צריך לרעיין אותו? לא, הוא יושב פה שעה, אחי. לא, אחד, לבוא דבר תורה, משהו, לא יודע. אמרתי, הוא אמר לי דבר תורה, סיימנו את השס כבר כמעט. ואתה עושה שתהיה לתוכנית, אני לא מספיק אתה, אתה גם אוכל בתוכנית, אתה גם רוצה עכשיו גם לרעיין? מה זה קשור, אחי? אני אמרתי שמסכן, כאילו, על הזמן שלו, חבל. קודם כל, אני מצטער, שלום. כן, שלום, נעים מאוד. אתה בסדר. שלום, אני מצטער, לא ידעתי ש... הכל בסדר, ברוך השם. העיקר שהגעת, ברוך השם. טוב שהגעת, כן. כן, בסדר. כן. לא, אין, אני פשוט לא מרגיש את הפקוצה. מזל שהגעת, מזל שהגעת. כן, וואו, אוריינתי קצת ככה, כן, לא, הוא בסדר, הוא מזהב, זהב. כן? כן. טוב. רבי יוסף. כן. סליחה, באמת, על כל העוגמת, אני מקווה שאתה עושה לך עוגמת נפש. לא, ברוך השם, הכל לטובה. בסדר? הכל לטובה, בסדר גמור. אתה באמת מאמין בזה שהכל לטובה? לפעמים אתה יודע, יש את הבלבול במוח, אבל אחרי זה רואים באמת שזה... אחרי זה מאמינים עוד הפעם יותר חזק. האמונה היא כל הזמן, היא כל הזמן מתבררת יותר ויותר, זה אפילו שאתה כבר מאמין, אבל יש... לפעמים עוד הפעם אתה מתבלבל, ומגיע לאמונה עוד יותר חזקה. זו אמונה אחרת, זה לא... זו אמונה יותר עמוקה. יותר עמוקה, כן, יותר חזקה. כל הזמן, כל הזמן, כל החיים בעצם, כל החיים שלנו זה בעצם זה... מדרגות של להגיע אמונה? להגיע לאמונה בעצם. כל מה שעובר עלינו בחיים, שנאמין, לא יאמן, זה לא יאמן. כל מה שאנחנו עוברים פה בעולם זה שלה, להאמין שהבורא עושה את הכל. זה כל, כל הדברים שעוברים לנו בחיים זה בשביל זה. וגם מה שאנחנו עושים פה עכשיו זה גם בשביל זה. בכל אופן, פעם ראשונה שאני פוגש אותך בחיי, את המוזיקה שאני שומע הרבה. אפילו גם משמיע אותה בתוכנית הרדיו שלי בכאן מורשת. תודה רבה. אני חושב שהעשייה שלך נפלאה. מה זה, הכל יוצא דרך התבודדות? לא הכל התבודדות, אבל הרבה מגיע התבודדות. מה, אתה בא עם התבודדות עם גיטרה? הנה, אני הבאתי גם גיטרה. לא, בדרך כלל אני לא הולך להתבודדות עם גיטרה. אז איך? התבודדות זה רק תפילה לקדוש ברוך הוא, שיחה. אני לא רוצה לעסוק עם משהו אחר. אבל אחרי התבודדות זה יכול לקרות פעמים, אתה יושב אחרי שאתה, יש לך התבודדות טובה, אתה יושב פתאום נוחת לך איזה ניגון נופל לך משמיים. לפעמים אתה פשוט פותח ספר לקוטי מוהר"ן, ומנסה, ופתאום יוצא לך איזה ניגון. זה כל מיני... ואחרי זה מאבדים את זה, ממשיכים את זה ומסדרים את זה. זה כל מיני... זה כל מיני דברים שקורים לנו בחיים, כל העליות והירידות שקורים לנו בחיים, כל ה... זה גורם שפתאום יוצא כל המעברים שאנחנו עוברים. אז יוצא, כמו שדוד המלך חיבר את התהילים, החיים לא קלים, דוד המלך. כן. מזה הוא חיבר את כל התפילות, כל השירים, תשבחות לקדוש ברוך הוא. אז גם הניגונים, זה... מכל מיני דברים שקורים בחיים, שובר עליך. יש את השיר שלך שאתה שר, שאני משמיע ברדיו, לא להתייאש, לא להתייאש, לא זה. כן. אתה יכול לשיר אותו, אוריה? כן. זה התפילה של רבי נתן על תיקון הכללי. כן. זה המילים של רבי נתן. זה שיר ישן מאוד, לפני איזה 27 שנה. זה בתחילת התשובה שלך? כן, די בהתחלה. זה בערך 3 שנים או 2 אחרי ה... ואתה, איך אוכל לתקן זאת? ובמה יזכה נער כמוני לתקן את אשר שיחדתי? אף על פי כן ידעתי ואני מאמין באמונה שלמה כי אין שום ייאוש בעולם כלל אין שום ייאוש בעולם כלל אך אף על פי כן ידעתי ואני מאמין באמונה שלמה ועדיין לא יש לי תקווה
נגן איתך. שיר מחזק. אצלך משהו זורם כזה, עגול. כיף לנגן ביחד. כן, תמיד כיף לנגן. וואו, הבאת אותי פה ליער. בכלל אמרתי, מה עכשיו יער? פתאום זה פותח את הלב, אה, יער? כן. אני זוכר שהתקרבתי, איך התקרבתי לרבנו, הקדוש רבי נחמן מברסלב, שקיבלתי קונטרסים מהרב ארז משה דורון. זה היה בהתחלת הדרך, אפילו שלא, זה היה כאילו, היה לו קמקאון קונטרסים. היה לו קונטרס אחד קטן שקורא לזה לבד. ושם הוא אומר, כמה פעמים מצאת עצמך יושב לבד באיזה יער או באיזה הר גבוה, ואתה לבד מדבר עם הקדוש ברוך הוא. ככה, מכמה אתה... אז ככה, כל כך אני התחברתי לזה, כל כך תוך העיר, כולנו... אז הלכת ליער? לא, אז אני אומר, פתאום ראיתי את ההצעה הזאת של להיות לבד. נתק מהעולם הזה, להיות לבד עם הקדוש ברוך הוא, כל יום פעם בשעה. רבינו אומר של... אתה עושה את זה כל יום פעם בשעה? שתדל, בעזרת השם. שתדל? יאללה, לך. שכל אוהב אוהב, יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך, שכל עשב העשב, יש לו שירה מיוחדת משלו, ומשירת העשבים נעשה ניגון של רועה. עוד פעם, נעשה ניגון של רועה. אנחנו יכולים כבר תוכנית לשיר ולשיר, אבל אנחנו צריכים גם לדבר קצת. אז אנחנו ככה הלכנו לא בסדר רגיל, כי שמואל טשטש אותנו לגמרי עם ה... לא, הוא צדיק, הוא צדיק. לא, הוא צדיק, שמואל, אני אומר לך מה שאתה עשית פה, אני לא, אני צריך לתקן, זה בסדר? אנחנו לא תמיד ככה. יש בורא לעולם, הוא תכנן את הכל. יש בורא לעולם, זה גילה קיבלו, אתה מכיר את... הוא היה איתי בדקה צבאית. כן? כן. אז בוא נתחיל באמת לספר, איך השם, אפשר לדבר על השם הראשון שלך? כן, אפשר. גלעד קראו לך. כן, נכון. כן? כן. נולדת ב... פתח תקווה. והיית משפחה מה? חילונית, מסורתית, מה? חילונית, אבל האמא באה מתימן, ואז היה משפחה, משפחה דתייה, אז היינו די פעם הולכים לחגים, שבתות, אז ראינו, טעמנו... היה לכם קצת יידישקייט. טעמנו טעם של היהדות. ימנקייט. טעם, טעם מתוק של יהדות. אוקיי, טעם מתוק של יהדות. אז בחייתך זה היה מתוק? מה זה מתוק? מה זה מתוק? אתה זוכר את זה בתור ילד? אחד הדברים הכי מתוקים של החיים שלי, ביהדות. כן? מה, כמו תן לי דוגמה. גרנו בבית סמוך, הסבתא שלי גרה בסמוך לרב הראשי של ראש העין, הרב דוד חשבי, זכרונו לברכה. זה היה משפחה קצת, משפחה. זה היה שם בית כנסת. הרב חשבי היה יושב ככה בקורסה שם, היה לו סכן ארוך, והיה... רק משאירו אותו, היה מפחד, נבעל. עניינים קטנים. או לא, לא, אפילו היום חיי קצת. רק לראות אותו. ואני זוכר את הדבר ש... אתה חושב שדבר שהוא היה פעם ביום כיפור, לתפילה ביום כיפור. כן. באנו כיפור, ראש השנה, מדי פעם. והיה בוכה כמו תינוק. והיה כמו תינוק, תתן לך ילד בן חמש, בוכה כמו... ככה היה בוכה. וואו. כולם נבהלו. הייתי ילד קטן, נבהלתי. אתה רב גדול שכולם מפחדים ממנו, עומד לפני הקדוש ברוך הוא. כמו תינוק שמתבייש ממה... זה דבר שלא נשכח בחיים שלי. אוקיי, ואז אתה מתגייס, נער, מתגייס לצבא, להקה צבאית? כן, להקה צבאית, כן. מי היית בלהקה צבאית? בהתחלה הגעתי להקת פיקוד צפון. הייתי בהתחלה פיקוד צפון, היה שם שלושה חיילים בלהקה, שכבר היו חצי של האחרונה שלהם, זה היה איציק אזולאי, זה היה דני שטג, והיה שמעון... שמעון פרץ? לא שמעון פרץ, שמעון... את השם שלו. טוב. ואחרי זה הם סיימו את זה שלהם, ואז עברנו להקת רוק בירוק. זה נפתחה להקה מיוחדת, את הפעם ראשונה של להקת רוק בירוק. אלא עכשיו יש גם את זה, אני לא יודע. כן. אז זה היה רוק בירוק, את הלהקה עם ארבעה זמרים, גילה קיבאיוב, אני עוד שניים. גילה קיבאיוב. שתי זמרות. והיה שם תזמורת רידים סקשן. וככה הופענו כל יום, איזה שנה וחצי, כל יום בסחר, בצפון, בדרום, כל יום מקום אחר, הופעות, הופעות, הופעות. מה הנקודה שעוררה אותך? סיפור ארוך, אני אספר, אני אשתדל לקצר כמה שיותר. אז החבר שלי, שסיפרתי מקודם, איציק אזולאי, שהייתי בלהקת פיקוד צפון, אז הוא נסע להודו וחזר בתשובה. והוא חזר בתשובה, אז הוא ניסה קצת להחזיר חברים שלו, הלך, מסתובב, עשה ממש מסירות נפש, הלך לפאבים לחברים, שב איתה, שום דבר לא זז, אנשים מהקשה לזה אותם.
ואני היה לי בדיוק איזה אלבום שרציתי להפיק, ראיתי שנגן פסנתר, ואני שרתי, קלטנו בתל אביב, זה... שאתה הפקת אותו מוזיקלי? כן, שרתי, והוא היה פסנתרן. שאתה הלחנת, אלבום ש... לא הלחנתי, זה השיר של חבר שלחין, שירים, עשרה שירים. ונפגשנו, והוא הסכים, התפלל, ואחרי הרבה שנים הוא סיפר לי, טוב, אני רוצה לספר את זה אחרי זה, ואז הוא בא, לאולפן, כיפה גדולה, פאות, זקן. וככה הקלטנו, ואני התפלטתי איך הוא, כאילו, אני מאוד התפעלתי מהמראה שלו. איך הסכמת לנגן איתי? כאילו, אני כאילו, הראש שלי באבלים, בשטויות, ואתה בן אדם רציני, אתה בן אדם שעשית משהו. אז הוא נתן לי ספר סנת שירים, איציק, ואחרי זה הוא סיפר לי, אחרי הרבה שנים, הוא סיפר לי שכשהוא בא אל הקליטי, הוא אמר, בשביל מה אני רק קליטי אותו? מה תכליס מזה? מה? אז הוא חזר הביתה, באמצע כפה שהוא נסע. לקח מסעד השם ספר קטן, אמר, אני אתן לו את זה, אולי מזה יצמח משהו. ואז נתן את הספר. ואם יש לך עוד קצת סבלנות, אני הייתי ילד שכמעט לא יכול לקרוא, מיד לא יכולתי להתרכז בכלל. לא יכולתי להסתכל על אותיות בכלל. כל החיים. בגיל 24 הייתי, פתאום, לא יודע מה קרה אחת סתפנית, שאני... נהיה לי צמאון עצום לראות מאיפה התכלית שלנו, מאיפה ההיסטוריה של עם ישראל. כן. וקיבלתי ספר של איזה 400 דפים על לוחמי האצ"ל, לוחמי הלח"י. מישהו ידיד שהיה באיזה כנס, ופתאום התחלתי לקרוא על ה... קראתי את הספר הזה, קיבלתי עוד ספרים על היסטוריה. 50 שנה לפני קורדינה, 60 שנה, 70 שנה. ובאותו זמן בא איציק כזה, נתן לי ספר קטן, קטנצ'י כזה, וכמובן לא היה לי חשק בכלל להסתכל על זה, אני הייתי מרותק מחמורות, אוניות, אצ"ל, לח"י, הגנה, הייתי וואו. פתאום רואה את השורש שלנו. אז הוא מתקשר אליי אחרי איזה יום יומיים ושאלתי, נו, קראת? אז התבאשתי, אמרתי לו, לא. ומרוב שהתבאשתי, לא נעים לי, בנאדם כזה מכובד. אז עשיתי טובה אחרי שהטלפון, אמרתי שלא יקרה עוד הפעם, פתח את הספר. ואז פתאום ראיתי את ההיסטוריה האמיתית של עם ישראל. מה היה כתוב בספר? מה הספר? הרמח"ל, רבי חיים, רבי חיים משה לוצאטו. הרמח"ל, זה היה נשארים לדברות עליך. כן. וואו. אז הוא מדבר שם בפשיטות, מאיפה הנשמה מגיעה? של היהודי, מכיסא הכבוד. מתחת כיסא הכבוד, הנשמות שלנו חצויות. ולאן אני צריך לחזור? לעולם הבא? מה אני צריך לקחת לדרך? בעולם הזה, את התורה, את המצוות, מעשים טובים. פתאום אתה רואה שיש לנו עבר, יש לנו הווה, יש לנו עתיד. יש פה איזו תוכנית לכל ה... אנחנו לא סתם פה אוכלים, שותים, עובדים, ישנים. זה לא, יש פה איזו תכלית, אנחנו באנו באיזה מקום, צריכים לחזור לאיזה מקום, יש פה מה לקחת. וכמו שהרמח"ל אומר, שאני לא באתי להגיד דברים חדשים, אלא דברים שכולם יודעים אותם, אבל ברוב שהם ידועים, ככה הם נעלמים. יש האלם הוא גדול מאוד, באתי רק להזכיר. כן, כן, הוא אומר את זה, ואני כן. ואני רואה שכאילו אני מרגיש, כאילו אני זוכר את זה מאיפשהו. מילים שלו מוכרות לך. מוכרות לי מאיפשהו. והדבקתי בספר הזה, וקראתי את זה כל הלילה. לא הפסקתי, לא הייתי יכול לישון. קראתי. למחרת התקשר אליי עוד הפעם, לשאול, נו, קראת? אמרתי לו, כן, סיימתי. אז הוא אומר, מה סיימת? אני עוד לא סיימתי, כבר היה כמה חודשים תשובה, לא יודע, הוא לא סיים, הוא למד את זה בעיון, בצורה יותר, תפס איזה קטע, למדתי את זה בקיאות, גמרתי את זה בתוך לילה. זה הסיפור, וזה, אז הדבר הזה, זה עשה לי ברור, יש בורא לעולם, הנשמה שלנו היא באה לפה לזה, תכלית לזה. ואז הבנת שאתה צריך לחזור בתשובה? לא, לא הבנתי שצריך לחזור בתשובה. אבל ראיתי פתאום שיש תכלית, נהיה לי שמחה עצומה, אני לא סתם פה וזה, אבל לא קישרתי את זה שאני יום אחד ידעתי. לא היה לי שום קשר לזה, מה, איך אני... עד שהגעתי לרבנו, רבי נחמן ברסלב. איך הגעת אליו? איך הגעתי אליו? אז החבר שמה שגמרת הספר, הוא שלח אותי לשיעורים של הרב ארז משה דורון, שהיה בפתח תקווה, בבית שלנו. והלכתי לשיעורים שלו, הוא שלח נתן לי קצת קונטרסים, והתחלתי לקרוא ולקרוא ספרים של רבנו. קיצור עבדו עליך. עד שראיתי, ראיתי באמת שהקדוש ברוך הוא מתכוון אליי. הוא לא מתכוון ל... רק למשה רבנו, אני מתכוון לרק חרדים מבני ברק, אחד מירושלים, לא, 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 הוא מתכוון גם, הנה איך אתה שקורא את זה. כאילו, כל אחד ואחד הוא מדבר.
השם שומרך, השם צמחה, על יד ימינך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. תודה רבה לך השם יתברך, תודה רבה לך השם יתברך, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. לגבי... תהיה איתי, תלך איתי, כאילו, תגייס אותו למצוקה שלך. אני אשאל אותך שאלה אחרת. כן. בגיל שבע. קרדונר? קרדונר. אולי נשחה את זה, אולי בשבוע הבא. אולי. תן לי רגע.